היי לכל ילדי הוט, ילדי הוט המדהימים. כל הילדים המקסימים של הוט. כאן על הסט של מעורבבים, סדרה שתערבב לכם את הקיץ. הולך להיות לנו קיץ מטורף, חברים, בואו לראות מעורבבים. כל הסדרות ביחד, בלגן אחד גדול. אני מזמין אתכם לצפות איתנו במעורבבים. הרבבנו בין כל הסדרות נוער שכולם אוהבים. הולך להיות מגניב עם כל החבר'ה של שכונה כפולה. ונעלמים גם. ואלת, תערבב לכם ככה את כל מה שידעתם עד עכשיו על הסדרות שלנו. אני ממש מקווה שכל ילדי וילדות הוט יצפו במעורבבים. לא לצפות. סתגר. יהיה כיף, כדאי לכם. ואנחנו מחכים לכם פה. אל תחמיצו. ולשם.